בתיכון יגאל אלון ברמת גן פועל פרויקט מיוחד של האגף לחינוך בעיריית רמת גן והמשרד לשוויון חברתי, ובו קבוצת תושבים ותיקים פוקדת את ספסל הלימודים במסגרת יום הלימודים הרגיל. אני אף פעם לא הלכתי לחוגים כאלה ולא למעדוני קשישים, כי זה לא נראה לי. אני צעיר, בן 82, זה לא צעיר. האזרחים הוותיקים שהגיעו אלינו לשיעורים לא ידעו כלום. חלקם אפילו לא חשבו שיש להם כישרון לציור. וזה מדהים לראות התהליך שהם עברו כאן אצלנו, והתגלו שם כישרונות מאוד רציניים. אני במקצוע הנדסאי חשמל. למשל, ציור אף פעם לא התעסקתי, זו פעם ראשונה, זה דווקא מצא חן בעיניי. והנכדים היו מבקשים, סבא צייר, או אבא צייר משהו, אמרתי, אני לא יודע לצייר, לכו לאמא. וכאן התגלה שאני כן יודע לצייר. האמונה והמסוגלות בתחומים שהם לא הכירו אף פעם, היא מדהימה. קצת לחזור לילדות, ללמוד, להתחיל ללמוד מה שזה. המקצוע שלי, אני הייתי מנהל מחלקת כספים וכלכלה בחברת החשמל. אני בחיים שלי לא החזקתי עיפרון לצייר. אני חושבת שבן אדם שעבד כל חייו ויוצא לפנסיה, מחפש למלא את יומו. וכאן הם מוצאים גם תיכון שמאוד אוהב ומחבק אותם. הנכדות שלי אמרו שהם הבינו שבכל גיל אפשר ללמוד. עם הזמן, כשאנחנו הפעלנו כאן את התוכנית, נוצר מצב שהמניעים הם גם חברתיים. קודם כל, ביניהם נוצרה קבוצה מאוד מאוד נחמדה ונעימה, וגם נוצרה אינטראקציה עם צוות בית הספר. הם הפכו להיות חלק בלתי נפרד מבית הספר. למעשה הם תלמידים. כל שבוע שאני באה עם ציור, לקלוט על המקרר, והנכדים באים ושמחים. מה משך אותך לכאן? בעלי נפטר לפני חצי שנה והרגשתי נורא מדוכאת, ורציתי משהו שימלא אותי, משהו שיעניין אותי כדי שאני ארגיש יותר טוב, ובאמת זה נתן לי מענה. כילדה אני סבלתי מבעיות לב. ולא הלכתי לבית ספר בגלל כל הסיבות, אז לא טיילתי, לא ציירתי, לא למדתי כלום. את התיכון סיימתי בגיל 40, עשיתי השלמה ל-12 שנות לימוד, ופה התחלתי בגיל 52 להצטרף, ואני כבר שנה שלישית. אני ממש חלק משמעותי מבית ספר, מאוכלוסיית בית הספר. אני פשוט מכל שיעור שאני באה ללמד, אני מרגישה שאני נתרמת ולומדת יותר ממה שאני מלמדת. פסיכולוגיה זה מקצוע שאף פעם לא נתקלתי בו ואף פעם לא למדתי אותו. כל זה רכשתי לי חברים. לא משנה, מה זה משנה. גם מהמשחק התחברנו ביחד כולנו. נראות בחורות צעירות, בחורים צעירים. אנחנו מרגישים חלק מהחבר'ה. חיל, מה נותן לך משחק עם נערה צעירה? קודם כל אני מרגישה צעירה. הם כל כך חמודות וחמודים, גם הבנים. במיוחד בברידג' הם אוהבים מאוד את השיעורים, ואני חושבת ששם בברידג' גם יש תחרות. בהתחלה זה היה מוזר, לא רגיל שבא מבוגר לבית ספר. ואז שהתחלנו לשחק איתם ולהתרגל, זה היה נראה כמו תלמיד בכיתה ט', זה לא שינה לי. התלמידים הוותיקים שלנו, האזרחים הוותיקים, מרגישים כל כך תלמידים שהם באו אלינו בדרישה איך קרה שהם לא מקבלים תעודה. וזה פשוט נחמד. אני חושבת שהם עושים את הסוויץ', הם אפילו לא מרגישים, הם הופכים להיות תלמידים. ויש לנו תלמיד מצטיין, חיים, שמתנדב כאן כמורה. הוא נותן שיעורי עזר, וחיים כשהוא מגיע לחדר המורים, מורים שלא יודעים שהוא מכיתת הוותיקים, הם חושבים שהוא מורה. איתמר, אני, אליהו, וניקול ואילן יעבירו לכם שיעור בנושא ניהול פיננסי. אז מהו בעצם ניהול פיננסי נכון? היום, ארבעתנו נדבר, נדגיש, ואפילו נחווה, דרך משחק, איך אפשר לנהל את כספנו בצורה חכמה ויעילה יותר? תמורת תשלום. אם הוא לא עונה, אני יכול לענות. אם הוא לא ענה נכון, נכון? לא. נגיד הוא מקריא את השאלה, מי שעונה ראשון מקבל 500 שקל. יובל, מה תורמת לך הישיבה הזו עם המבוגרים במשחק הזה? אנחנו לומדים בבית ספר את זה עם המושגים של היום, והם יותר מסבירים לנו איך באמת זה הולך.
נגיד כל משהו שיש עליו מושג, אז ינקלה תמיד מוסיף, וככה אני מבינה יותר מהחיים האמיתיים. בעצם הישיבה המשותפת עם הילדים, זה תורם לילדים להבנת המציאות הכספית במערכת. יש שם קטע של ביטוח לאומי, והסברתי להם איך מקבלים ביטוח לאומי ומאיזה גיל ובאיזה תנאים מקבלים ביטוח לאומי שהם לא כתובים במשחק הזה. זה מאוד כיף לשחק עם המבוגרים, שזה כאילו אנשים שכבר היה להם ניסיון עם החיים והם עשו את כל הדרך הזאת, מה שהם מסבירים לנו במשחק ואפילו נותנים לנו עצות. למשל, איזה עצה קיבלת? נגיד ההלוואות, שלקחתי הלוואה, הייתי צריך להחזיר אותה, ואז שכאילו לא היה לי מספיק כסף, ואז הייתי צריך לקחת עוד הלוואה. אז המגישה ששיחקה איתי אמרה לי שלא שווה לקחת את ההלוואה הזאת, כי אז אני אפול על עוד הלוואה. להרגיש צעירים, זה מאוד חשוב. Thank you.